סימן שין מ' א'. הסימן שלנו עוסק בעניין התרת נדרים בשבת. נלמד בעזרת השם שבאופן עקרוני אסור להתיר נדרים בשבת. משתי סיבות. סיבה ראשונה זה תרחה בחינם. סיבה שנייה, ממצוי חפצכו. לכן באופן עקרוני אסור להתיר נדרים בשבת. בכל זאת נלמד בעזרת השם שישנם כמה וכמה אופנים שבהם מותר להתיר נדרים בשבת. האופן הראשון, כאשר התרת הנדר יש בה צורך לשבת, או צורך למצווה, כגון אדם שנדר שלא לאכול או לא לשתות, הדין הוא שמותר להתיר לו את הנדרים כדי שיהיה לו מותר לאכול ולשתות בשבת. או אדם נדר נדר, מותר להתיר לו את הנדר לצורך מצווה. המשתבר מביא שלאו דווקא אם הוא נדר שלא לאכול בכלל או לא לשתות בכלל, שאז מותר להתיר לו את הנדרים כדי שיוכל לאכול או לשתות בשבת. גם כאשר הוא נדר שלא לאכול בשר או לא לשתות יין, מותר להתיר לו את הנדר כדי שיוכל לאכול בשבת בשר ולשתות יין. הוא הדין, אדם שנדר שלא לישון בשבת, מותר להתיר לו את הנדר, כי אחד מתענוגי שבת זה לישון למי שרגיל בכך. נקרא את דברי השולחן ערוך. מתירים נדרים בשבת אם הם לצורך השבת, כגון שנדר שלא לאכול או שלא לשתות, אף על פי שהיה לו פנאי להתירם קודם השבת. בכל זאת, מכיוון שיש צורך לשבת להתיר את הנדרים הללו, אז מותר להתיר את הנדרים האלו בשבת. אדם שנדר שלא לאכול או לא לשתות, מותר לו להתיר את הנדרים הללו בשבת כדי שיוכל לאכול או לשתות. נקרא את דברי המשנה ברורה בסעיף קטן ב'. ולאו דווקא אם נדר שלא לאכול או לא לשתות לגמרי, שאז בוודאי מותר להתיר לו את הנדרים בשבת. הוא הדין אם נדר מאכילת בשר ושתיית יין, גם כן מתירים. לדבר זה הוא מצווה בשבת. אדם שנדר שלא לאכול בשר, לא לשתות יין, מותר להתיר לו את הנדרים הללו בשבת, כי בשבת יש מצווה לאכול בשר ולשתות יין. עוד מביא המשנה ברורה. הוא הדין עם נדר שלא ללבוש מלבוש הצריך היום, גם כן מותר להתיר לו. הוא הדין אם הוא נדר שלא לישון בשבת, גם כן מותר להתיר לו, כי שינה בשבת למי שרגיל בכך זה אחד מתענוגי שבת. מה הסיבה שאסור להתיר נדרים בשבת? מביא המשנה ברורה בסעיף קטן א', להתרוכה בשבוס בכדי. זה תרחה בשבת שלא לצורך. אשר הציון בסעיף קטן א' מביא שיש בזה משום ממצוי חפצכו. לכן אסור להתיר נדרים בשבת אם לא לצורך מצווה או צורך שבת. זה אופן אחד. אופן שני. בהמשך השולחן ערוך מביא אופן נוסף שבו מותר להתיר נדרים בשבת, זה בעל בנדרי אשתו. האישה נדרה. והבעל שמע את הנדר בשבת, אם הוא לא יפר לה את זה היום, אז הוא לא יוכל יותר להפר את הנדר. הבעל יכול להפר רק ביום שומעו, לא אחר כך. אז לכן באופן כזה מותר לבעל להפר את נדרי אשתו. כי אם הוא לא יפר אותם עכשיו, הוא כבר יותר לא יוכל להפר אותם. נקרא את דברי השולחן ערוך. הבעל יכול להפר נדרי אשתו, אפילו שאינם לצורך השבת. מפני שאם לא יפר לה אותם היום, לא יוכל עוד להפרם. אז לכן בעל ששמע שאשתו נדרה, הוא יכול להפר לה אותם רק ביום שומעו, לא יותר מכך. הוא יכול להפר אותם גם ביום השבת, כי אם הוא לא יפר אותם היום, הוא לא יוכל יותר להפר אותם. המשתבר מביא כאן שהבעל שמפר נדרי אשתו זה רק ביום שומעו, אבל זה לא הולך מאיס לאיס. דהיינו, אם הוא שמע את הנדר ביום השבת, הוא יכול להפר עד שחשיכו, לא יותר מכך. אז לכן, גם אם הוא שמע שהיא נדרה לקראת סוף שבת, שימהר להפר אותם. ולמה? כי אם הוא לא יפר אותם היום עד שחשיכו, הוא לא יוכל יותר להפר אותם. עוד מביא המשנה ברורה, שכאשר בעל מפר נדרי אשתו, שלא יגיד לה שהוא מפר אותם, שלא יגיד לה מופר לוך, שיפר לה אותם בלב, ואחר כך יגיד לה, את יכולה לאכול או לשתות. אבל שלא יפר לה אותם בפה ממש. אני אקרא דברי המשנה ברורה.
וכשמפר בשבת לא יאמר לה מותר לך, כמו שאומר לה בחול, אלא מפר ומבטל הנדר בליבו, ואומר לה תלי ויחלי, תלי ושתי. אבל שלא יפר לה כדרך שהוא מפר בחול, שהוא אומר לה מופר לך. יפר את הנדרים בלב, ויאמר לה את יכולה לאכול ולשתות. עוד כתוב כאן במשנה ברורה, שיותר טוב לא לדווח לבעל על הנדרים של אשתו בשבת. בשביל מה להגיד לו את זה בשבת? תגיד לו את זה ביום חול. למה להגיד בשבת? אם הוא שומע מזה בשבת, אז הוא יכול להפר רק ביום שומו, לא יותר. אז הוא יצטרך להפר בשבת. אז עדיף להגיד לו את זה ביום אחר, ואז הוא לא צריך להפר את הנדרים של אשתו דווקא בשבת. נמשיך לסעיף הבא. בסעיף ב' נלמד בעזרת השם על אופן נוסף שבו מותר להפר שבועה בשבת. אדם שנשבע ואמר שהוא נשבע שעד יום פלוני הוא יעשה דבר מסוים, יעשה מלאכה מסוימת. אותו יום פלוני חל בשבת. אותה מלאכה אסורה לעשות אותה בשבת. אז מה הוא יעשה? לעשות את המלאכה בשבת הוא לא יכול כי זה מלאכה שיש בה איסור שבת. והיום זה היום האחרון, אז מה הוא יעשה? באופן כזה, כדי שהוא לא יחל את דיבורו, מפירים לו את השבועה בשבת עצמה. נקרא את דברי השולחן ערוך. מי שנשבע לעשות מלאכה פלונית עד זמן פלוני, ומדובר במלאכה שיש בה איסור שבת, הוא לא יכול לעשות אותה בשבת, מסביר המשנה ברורה. היום האחרון זה שבת. לעשות את המלאכה בשבת הוא לא יכול כי יש בה איסור. מה יעשה באופן כזה? ולא נזדמן לו לעשותה עד יום האחרון של אותו זמן. ואותו יום בא בשבת. ויש לו פתחים להתיר נדרו. נשאלים אפילו בשבת. כדי שלא יהיה מצב שהוא מפר את השבועה שלו. באופן כזה מותר להפר את הנדרים בשבת. יש אופן נוסף, רביעי. שמותר להפר נדרים בשבת. אופן הראשון, צורך שבת או צורך מצווה. אופן השני, בעל בנדרי אשתו. אופן שלישי, שבועה שהתאריך האחרון חל בשבת. ויש אופן רביעי. מהו אופן רביעי? נהגו להתיר חרמי הקהל בשבת, אף על פי שאינם לצורך השבת. חרמי הקהל, החרימו יהודי מסוים. אפשר להתיר את החרם בשבת, כי שבת, מסביר המשנה ברורה, זה זמן שרבים מתאספים. אם לא יפרו את זה בשבת, ביום חול לא יוכלו להפר את זה. כי ביום חול לא ימצאו את הרבים שיתאספו יחד. אז יש לזה גדר של בעל בנדרי אשתו, שאם הוא לא יפר אותם היום, יותר הנדרים האלו לא יוכל להפר אותם אף פעם. אז לכן חרמי קהל, מכיוון שהציבור מתאסף רק בשבת, מותר להתיר חרמי קהל בשבת עצמה.